במחלקה להנדסת מכונות קיימים שלושה מסלולי התמחות. המסלול הראשון הוא טכן ועיצוב, המסלול השני הוא מכטרוניקה והמסלול השלישי הוא גז טבעי. במסלול טכן ועיצוב ומסלול גז טבעי זה מסלולים ייחודיים שמאפשרים לבוגר לקבל ידע רב תחומי. יש לנו פה בהנדסת מכונות מבחר גדול של סדנאות, אם זה סדנאות יציקה, סדנאות עיבוד שבבי, סדנאות עץ, וזה משהו שממש יכול לתת לך את ההרגשה שאתה באמת מתנסה במה שמלמדים אותך, ולא רק תיאוריה, אלא משהו ממש מעשי. בזמן שנה ד' במהלך פרויקט הגמר שלנו, חיפשנו צינור על מנת לבנות את הפרויקט גמר, ובכך נחשפתי לעולם הצנרת, ודי מהר מצאתי את עצמי בעל חברה שמעסיקה היום למעלה מ-100 עובדים, שחלקם מהנדסים בוגרי SEE, החברה מתמחה בתחום הצנרת לתעשייה. HSE היא המכללה הגדולה ביותר בארץ להכשרת מהנדסים. אנחנו נמצאים גם בבאר שבע וגם באשדוד. במכללה אנחנו מלמדים קורסים רבים בשיטת Project Oriented. בשיטת Project Oriented המטרה הראשית זה בעצם לחשוף את הסטודנטים לעבודה האמיתית של מהנדס בתעשייה. במהלך לימודיהם הסטודנטים מקבלים אתגרים שונים שאנחנו מביאים מהתעשייה, ובאמצעות הידע שיש להם, הכלים שהם רכשו בקורסים קודמים וידע נוסף שהם יצטרכו לרכוש במהלך הקורס, הם מסוגלים לפתור את אותם בעיות אמיתיות שיתקלו בהם בעוד כמה שנים בתעשייה. פה ב-SE יש כיתות קטנות, שבשבילי זה מאוד חשוב. אני יכול לשמוע את המרצה, אני יכול לראות את המרצה. במהלך הלימודים ב-SE קיבלתי כלים נהדרים להמשך הקריירה שלי. כלים שתרמו לי ועזרו לי להתמודד עם המון אתגרים ולעבור אותם בצורה טובה. יש לנו שיתופי פעולה בינלאומיים עם מוסדות בעיקר באירופה. השיתופי פעולה האלה הם גם בצד המחקרי וגם בצד האקדמי. יש לנו תוכניות לחילופי סטודנטים. המעבדות גדולות עם המון ציוד, יש לנו חופש פעולה במעבדות. הבוגרים שלנו נמצאים במגוון מקומות בתעשייה, בחברות הסטארט-אפ ובחברות המחקר והפיתוח. ניתן למצוא את הבוגרים שלנו בחברות האנרגיה, בתעשיות הביטחוניות ובחברות התכנון השונות.